שלום לכולם, אנחנו כאן במעלה יהודי, אני ענת מוסנקו, מנהלת רשת העמיתים במעלה, ואחת השאלות שמעסיקות רבים מאיתנו, במיוחד היום, זה איך להמשיך פעילות קהילתית בתקופה של ריחוק חברתי. ונמצאת איתנו כאן הילה היבש, היועצת המשפטית, ואחראית קשרי ממשל ואחריות חברתית במייקרוסופט ישראל. אהלן הילה. היי ענת. הקורונה מגיעה. הרבה עובדים בארץ ובעולם מוצאים את עצמם מוצאים לחל"ת ובכלל בלי עבודה. ומייקרוסופט יוצאת בתוכנית קהילתית חדשה של קורסים אונליין, של ריסקילינג, לימוד מיומנויות, הכשרות ואפילו רכישת מקצועות חדשים. והכל אונליין. ספרי לנו קצת על התוכנית הזו, איך היא קמה, איך היא פועלת. אז מייקרוסופט פעילה באופן שוטף בתחום של אחריות חברתית, זה תחום שמאוד חשוב ומטופל בשוטף. אנחנו עובדים עם עמותות כל הזמן, בעיקר בתחום של מתן הכשרה של קישורים דיגיטליים, בעיקר לפריפריה החברתית והגיאוגרפית בישראל. עובדים עם מספר עמותות בישראל, וכשהגיעה הקורונה, מייקרוסופט ביחד עם לינקדאין, שהיא הרשת החברתית המקצועית הגדולה בעולם, וגיט-האב, שהיא מעבדת למידה של מפתחים, החליטו שזה הנושא שצריך לטפל בו כרגע. זה מה שהכי חשוב כרגע לעשות, לעזור לאנשים לחזור למעגל העבודה. מייקרוסופט הציבה לעצמה כיעד להגיע ל-25 מיליון איש בעולם, כדי לעזור להם או ללמוד מקצוע, או להכשיר את עצמם ולשדרג את הכישורים הדיגיטליים שלהם. והאופן שהיא בחרה לעשות את זה היא בדרך של הנגשה של למעלה מ-1,000 קורסים מקוונים, כשהקורסים לא ניתנים כשלעצמם, אלא בעצם לאחר מחקר של לינקדאין עשתה של אותם מקצועות נדרשים בעולם, ושיש עבור, שיש בגינם משכורת ראויה, היא בנתה 10 מסלולי למידה שונים, לפי מקצוע, כשבתוכם יש מקצועות, כמו שאמרתי, נדרשים, כמו מפתח תוכנה, משווק דיגיטלי, מנתח מידע, ועוד בסך הכל 10 מסלולי למידה כאלה, כשכל אדם, כל אחד מאיתנו, ללא הכשרה קודמת, יכול להיכנס למסלול הלמידה, לעבור מספר קורסים, באופן כזה שאחרי שהוא יעבור את הקורס הזה, הוא יוכל להגיש מועמדות למשרה מהסוג שהוא, מאותו מקצוע שהוא בחר. אז אני יכולה בלי ידע קודם, בלי ניסיון להיכנס לקורס, למשל עיצוב גרפי, להיכנס ופשוט להתחיל ללמוד בכוחות עצמי? בהחלט, כאילו. באנגלית, אני מניחה. הקורסים הם באנגלית, רובם ככולם באנגלית, יש מעט מאוד בעברית, אבל הקורסים הם, יש הרבה וידאויים, הם מאוד נגישים, הם באנגלית פשוטה, ומאוד ברורה, כאילו לא להיבהל מאנגלית, אני חושבת שזה משהו שכל אחד מאיתנו שיודע אנגלית של תיכון, יכול לעשות את הקורסים האלה בקלות. אני מקבלת תעודה בסוף? אז חלק מהתוכנית, חלק מהיוזמה, היא לא רק קורסים להכשרה, אלא יש גם הסמכות שמוכרות בתעשייה, שבהם, שהם לא בחינם, אלא במחיר סמלי של $15 להסמכה, שמופיע גם בפרופיל לינקדאין שלך, שאחר כך גם מעסיקים יוכלו לראות את זה, וגם אתה תוכל להראות שעברת את ההסמכה הזאת. צריך להגיד גם שחוץ מזה, חוץ מזה היוזמה כוללת גם קורסים, שהם קורסים של קישורים, מה שנקרא קישורים רכים, כמו איך לפתוח חשבון לינקדאין, איך לנהל אותו, איך לענות לשאלות בראיון, וגם קישורים אחרים כמו הקשבה, כמו מה צריך להיות כדי להיות מנהל וכולי. הרבה מאוד קורסים שגם אם אתה לא מחפש עבודה, באמת כדי להשאיר את עצמך אתה יכול לעבור אותם. יפה, אז יש בעצם מנעד, גם כן. דברים שקשורים למיומנויות רכות ופיתוח אישי, וגם דברים שממש מקצוע תכלס. נכון מאוד. והישראלים משתמשים בזה? זה משהו שתפס פה כבר? אז אנחנו עדיין, היוזמה יצאה לדרך ב-1 ביולי, יש לנו נתונים רק של הרבעון הראשון, אנחנו יודעים, של הפעילות, אנחנו יודעים שאלפי ישראלים כבר נכנסו ועוברים את ההכשרות האלה,
ואנחנו מקווים גם שזה ילך ויגדל עם הזמן. כן. יפה מאוד. הישראלים מחפשים משהו קצת שונה, מה הקורסים העיקרים שהישראלים מחפשים? אז אני חושבת שכאילו מהניתוח שאנחנו ראינו, שוב אחרי הרבעון הראשון, אנחנו רואים שישראלים מתמקדים בעיקר בקורסים שהם יותר פרקטיים, יותר בתכלס, יותר תכלס, יותר דברים שיכולים לאפשר להם להגיש מועמדות למקצועות כאלה ואחרים, ופחות הכישורים הרכים, בעוד שהחברים שלהם בעיקר בארצות הברית יותר מתמקדים בכישורים הרכים. ומה התוכניות, איך התוכנית הולכת להמשיך ולהתפתח בישראל מבחינתכם לפחות? אז כמו שאמרנו, כאילו הקורסים הם כולם מקוונים, וכולנו יודעים שלא קל לעשות קורסים מקוונים לבד, ולכן ביחד עם היוזמה הזאת, מייקרוסופט יצא בכל העולם, ביצירת שותפויות עם עמותות. בישראל מייקרוסופט בחרה את עמותת תפוח, שביחד עם תפוח השקנו בעצם תוכנית שנותנת מעטפת ליוזמה הזאת. כלומר, המעטפת הזאת מאפשרת למי שבוחר, למשל, קורס של ניהול פרויקטים, או שיווק דיגיטלי, להגיד, אני רוצה לעשות את הקורס הזה, אבל לקבל תמיכה שוטפת, שאם זה באמצעות מנטורים, אם זה באמצעות וובינרים שיסבירו, אם איזשהו חבר טלפוני שאפשר להתקשר אליו במהלך הקורס כדי לשאול שאלות, ואפילו בסוף בעזרה במציאת עבודה אחרי שהשלמת את הקורס. יפה מאוד, אתם בעצם נותנים מענה באמת לצורך עדיין בהרגשה של איזשהו מגע פיזי או משהו באמת לחלוטין. פחות בא בחלל הווירטואלי בלבד. זה ממש ככה מביא אותי לשאלה האחרונה שרציתי לשאול. אינטואיטיבית, כשאנחנו חושבים על פעילות בקהילה, אנחנו חושבים באמת מאוד על הקשר הפיזי. אתם העברתם בעצם את כל הפעילות הזו לפעילות וירטואלית, באמת שיכולה להגיע למיליוני אנשים ובאמת בסקייל הרבה יותר רחב. דבר ראשון, אם יש לך איזה שהם תובנות כבר היום על הפעילות במרחב הזו, וגם אם יש לך איזושהי עצה או הצעה לחברה ישראלית ששוקלת עכשיו וחושבת להמיר את הפעילות שלה, גם אם בקנה מידה קצת יותר קטן, למרחב הווירטואלי, אם יש לך איזה שהם עצות או מחשבות או תובנות שאת מציעה להם להשתמש בהן. אז אני חושבת שזה מאוד מתחבר למה שאנחנו עושים עם תפוח, כי אנחנו מבינים שלכולם קשה עם הווירטואלי, כולנו קשה להיות כל היום בטלפון, כל היום בשיחות וידאו, הריחוק החברתי מקשה על כולנו, כולנו שומעים בחדשות על כמה לאנשים קשה עם המצב הזה. אני יכולה להגיד שאני לפעמים אומרת, אי אפשר יותר לשבת מול המסך, ולכן אני חושבת שהחיבור הזה, גם אם הוא נשאר וירטואלי, במובן הזה שהוא לאו דווקא בשיחת וידאו, אבל בשיחת טלפון, שאפשר לדבר עם מישהו פיזי ולא רק לראות מצגות או קורסים שהם וירטואליים, זה מאוד עוזר. אז זה איזה סוג של סביבה מעורבת כזאת, שהיא גם וירטואלית וגם אנלוגית במובן מסוים, אז כן, זה עוזר, ואני חושבת שזה מאפשר לאנשים יותר להתחבר ולהצליח להשלים משימות שהם לא יכולים לעשות רק ברמה באופן וירטואלי. יפה, אני בהחלט חושבת שזה נקודות חשובות. ככה שמתי לב ממה שאמרת, אני חושבת שיש פה איזו נקודה מעניינת, שאם באמת בעבר אתם לפחות התמקדתם, כמו שאמרת, בפריפריה החברתית והגיאוגרפית, עכשיו אנחנו מדברים על מצב שהתוכנית שלכם גם יכולה להגיע בעצם לכולם, לא רק לאנשים שפעם קראנו להם יותר באמת האוכלוסייה יותר נזקקת, אלא היום זה משהו שבאמת כולנו יכולים להשתמש בו. אני חושבת שזה בא מהמקום הזה שבאמת המשבר והמגפה הזאת גרמה להאצה בצורך של קישורים וירטואליים. אם קודם זה היה אולי רק להייטק או לחלק מהתעשייה, היום זה לא רק עובדים, זה ההורים שלנו שצריכים להיות מסוגלים לעשות שיחת וידאו, זה הילדים שצריכים להתמודד ללמוד דרך בוידאו או בווירטואלית, אז זה הפך להיות צורך בסיסי בחיים באופן כללי ובטח בעבודה. אז כן, היוזמה הזאת מיועדת לכולם, כדי באמת לאפשר לכולם לרכוש את הכישורים הדיגיטליים האלה שהם המצרך הכי חשוב היום לפחות, לכולנו, כדי להמשיך לחיות בעולם הזה. טוב, אותי שכנעת, אם אני רוצה להיכנס לתוכנית הזו, יש לינק, יש פשוט... לינק אחד, זה פשוט מאוד, כאילו לא צריך שום דבר חוץ מלינק אחד,
שיופיע על המסך בסוף מצוין. הסשן הזה, כן. נהדר. אז אנחנו נעלה את מספר המשתמשים הישראלים, אני מקווה. תודה רבה רבה, אילה. תודה, נת. היה מרתק, ולהתראות. להתראות.